אוקיי, בלי לזוז. תסבירי לי עוד פעם. אני הולכת לעשות בלי שיער. מה בלי שיער? את זה. מה את הולכת לעשות? בלי ראש. מה בלי ראש? בלי ראש. מה בלי ראש? את הולכת לעשות... את הולכת לעשות מסיבה בלי ראש? כן. לא. את הולכת לעשות מקלחת בלי ראש. את הולכת לעשות מקלחת בלי ראש? כן. באמת? כן. למה? הם נפלו שתיהם. נפלו לך שתיהן, שתי הבובות? כן. למה את הולכת לעשות מקלחת בלי ראש? אבל היום אתה השארת את דודי בעבודה שלך. אני השארתי אותה בעבודה שלי? כן. הבנתי. היום. הבנתי. מה קרה? מכה. היא נתנה לך מכה? אוי. אז מה אתה היום הולך לעשות? עם ראש או בלי ראש? בלי ראש. אולי עם ראש? לא. לא רוצה עם ראש?